מה המזל שלך? מזל נחס. למה אתה עוקב אחריי? אני לא יודע. אתה אחד המצחיקים, תודה רבה. עומד להיות לארידור, אח או אחות, בתקווה בעתיד. יש לך אמא? כן. אבא שלך חזר עם החלב? לא. של רוסיה. יש לך אמא? כן. היי אלין, היי גלי, היי פאב לייף. יש לך חברה? אמא ש... לא, אין לי, לא. אבא שלך באמת עזב אותך? כן, רק בלי שגיאות תכתיב. היי אלין. אתה יכול לעשות ברכה, קוראים לי ילי, מזל טוב ילי, שתנסה לחיות, חטפתי את אבא שלך, יופי, גם ככה לא אהבתי אותו. היי אלה, אני...